ועם הבובה שמשגעת את ישראל. ערב טוב לבובו. ערב טוב לביבי. תגיד, אתה מבין מה הבאז סביבך? לא, הבן שלי ביקש שאקנה לו לבובו. אתה... אל תקנה. למה? חרטה. תקרא לי כשאתה רוצה, אני אבוא 5 דקות, גם ככה אחרי זה הוא יזרוק אותי במגירה. שחרר אותי מהדברים האלה, שחרר. ראיתי מישהו שמוכר ב-150 שח, ואחר ב-45 שח. למה אתה באמת שווה? עזוב אחי, שחרר. שקל והגזמתי. אז למה קונים בכלל? אתה מכיר את זה שאנשים אוהבים ללכת אחרי העדר? לא חושבים, לא שואלים. רואים משהו ומחליטים שזה הדבר הנכון, ולא משנה מה הוא עושה או לא עושה, הולכים עליו בכל מחיר. אתה מבין מה אני אומר? בוא נעבור נושא. נניח שמישהו כן קנה אותך. מה עושים איתך בעצם? אפשר עם הרגליים, בראש יש את... כלום אחי. שום דבר אי אפשר לעשות. אז יש משהו טוב שיצא מהרעיון הזה? שלא בזבזנו סתם 60 שניות? תפסיקו לקנות לבובו. זה הטיפ. 60